שלום וברכה ציבור יקר וערב שבת שלום. אנחנו נמצאים בפרשת ויגש. היה רעב גדול ידוע בארץ, יוסף הצדיק אומר לאנשים הרעבים, קחו לכם זרע ותזרעו בארץ. והפסוק בממזן, פסוק כ"ג אומר, מסיים, אין לכם זרע וזרעתם את האדמה. כאן כולם בנשחי, כולם מזכירים העניין של עין הרע שלא ישלוט בהם. למה? אם יש רעב ופתאום כאן יצא תבואה, שלא ישלוט בהם, עין הרע. היה מקובל מרבי לוי נחמני, שהוא היה בעל מחשבה והגות, היה אומר, מה הדברים של עין הרע? ידוע שאם יש לאדם איזה קושי בחיים, מה אדם אומר? עשו לי עין הרע, אדם כל דבר כת אדם החליק, עשו לו עין הרע. אבל ידוע שאם יש לאדם איזה קושי, כתוב חז"ל אמרו יפשפש במעשיו. אז מה יותר קל, לפשפש במעשיו או לצעוק עין הרע? מכל מקום, ודאי שיש מושג של עין הרע. דוגמה, אדם מחתן את הבן, אדם עושה את זה בר מצווה, איזה ברית מילה שכולם מסתכלים על, על החתן של השמחה, עד היה מנהג ידוע לקחת איזה חתיכת שום או חתיכת רודה של העלה, שמים את זה בכיס, שזה סגולה שהקדוש ברוך הוא שם בעולם נגד עין הרע. אני רציתי לבקש מהציבור היקר, הואיל והשבוע הרב הצדיק רבי ישעיהו יוסף בן הרבנית זוהרי פינטו, הוא נמצא כעת במרוקו כבר כ-10 ימים, שבוע מאוד הקיא דם, והמצב של הרב מאוד מאוד, וזקוק להרבה תפילות. הידוע כמה הרב פועל בכל העולם, מקרב הרבה רחוקים, לכן הציבור התחזק. מי שיכול בספר דברים, ידוע שכל התורה זה בגדר זכרו תורת משה. ספר דברים זה דברי תוכחה ומוסר של משה רבנו, כדומני משם ארוך כך מובא, שבספר דברים יש 950 פסוקים, שפתחים 950 שערים, למי שלומד את המוסר של משה רבנו, אומר לעם ישראל, אני אתחזק כולנו בשבת הקרובה, להתפלל כמובן לרפואת הרב, לגאולה שלמה, ונחזור לעניין של עין הרע. מי שחושש מעין הרע, עין הרע שולט בו. אבל ראיתי גם דבר מאוד יפה, מי ששם עין הרע לחבר, עדיין הרע גם שולט בו. בכל מקום הגמרא בבבא בתרא אומרת, כאשר התבואה עומדת בקמותה, רואים אותה איזה תבואה יפה, איך היא עומדת, אז אסור לעמוד מול התבואה, כי אז עין הרע באמת יכול לשלוט. ייתן השם ברכה והצלחה, וסייעתא דשמיא לכל מעשה ידינו. אמן. ברוכים תהיו ושבת שלום.